דשא, דשא פול. והוא אמר לי, אין בעיה, אבל אם זה מה שאתה רוצה, אל תלך לשכונה התחתונה, אל תלך לשכונה האמצעית, תלך למעלה. There you're going to get high. אז עליתי למעלה, to the high, השכונה, שם, ווואלה, זה היה ממש מעולה, הכל. עכשיו, אני באתי לפה, פתאום אני מעניין, אני רואה, שמוליק, מה קורה, פיצרי, אני אומר, איפה, כל האקשן, אז אמרו לי, תקשיב, היה פה פעם, היו מקריבים פה קטורת כל יום. אז אמרתי, וואו, זה חוקי אפילו, אז אז אני התחלתי מנהג של זכר להקרבת הקטורת כל יום. ויום אחד שאני ככה, בתוך המנהג החשוב הזה, פתאום אני ככה, כולי קצת מסובב, פתאום אני רואה את אלי הכהן. סיריסלי, כאילו, אלי אומר לי, תשמע, תדע לך ששילה פה כל האנשים באים מכל העולם, כי פה מעלים ניצוצות. מכל העולם מעלים את זה לקודש, זה העניין של שילה, של המשכן, ועכשיו אני רוצה להזמין פה בחור קוראים לו, יהיה רחמיאל זיגלר, my friend.